כל אחד מאיתנו צריך לדעת, אחים יקרים, אנחנו עובדים על עצמנו. אם אנחנו לא נעבוד על מידות, אם אנחנו נרצה להיות כמו העבריינים וכמו אלה שמתעסקים והכל בכוחניות והכל... רבותיי, אנשי דמים ומרמה לא יחצו ימיהם. אתם יודעים, הם לא מאריכים ימים. זה הרג את זה, ועד שבא הגבר הבא מוריד את הגבר ההוא, ואתם יודעים מה זה גבר בארמית, זה תרנגול. אז לא נהיה תרנגולים, בואו נהיה בני אדם, מכובדים. איזה מכובד, אנחנו נכבד את הבריות, נכבד את הקדוש ברוך הוא, נכבד את התורה, נכבד את עם ישראל, נכבד כל אדם. ומקדים בשלום כל אדם. להיות אדם מכובד זה לכבד, זה לדעת לתת. רבותיי, התורה שלנו היא מתנה. מתנה, קיבלנו מתנה, צריכים לשמוח. במתן תורה חג שבוע צריכים לרקוד. כל יום צריכים לרקוד, חג שבוע לרקוד. רבותיי, שבוע הבא ביום חמישי, יום העצמאות, יורים זיקוקים ובאים זמרים ושרים שירים, וכל העירייה מתפארת בכמה מיליונים משפחה על זיקוקים ועל זמרים. הזמר הזה קיבל על 20 דקות 100,000 שקל, והוא על 30 דקות 150,000. זה בסדר, לזרוק את הכסף לשם זה מצוין, הכל טוב. וכולם שוכחים, רבותיי, מהו יום העצמאות האמיתי שלנו, עם ישראל. חג הפסח זה יום העצמאות שלנו, וחג החירות האמיתי שלנו זה יום שקיבלנו בו תורה, מעמד הר סיני ואב סיוון, שזה היום של החירות. אין לך בן חורין, אין למי שעוסק בתורה, שנאמר כי המכתב מכתב אלוהים הוא חרות על הלוחות. אל תקרא חרות אלא חירות. אין לך בן חורין, למי שעוסק בתורה. רבותיי, הבן חורין האמיתי, אותו אחד שמסוגל לוותר, לא עשה טעות, הוא ישלם, אני מוחל לו, אני מעביר, הכל בסדר אח שלי, אתה בן אדם, אתה טועה, גם אני טועה, כולנו טועים. בבנק, רבותיי, בכל דף יש למטה כתוב, תלך, טעות לעולם חוזרת. טועים, בני אדם אנחנו, אף אחד לא רוצה שישפטו אותו בגלל טעות למוות. בואו עולם יעזור לנו, שנזכה באמת, רבותיי, ללכת בדרך התורה והמצוות, בדרך הישרה והנכונה, להיות תמיד דבוקים, בוא יתברך, להיות דבוקים בקדוש ברוך הוא באמת.